הציפורי, שיירת ג'יפון נעים, שישי אתגרי, הולכים ליהנות. קדימה, קדימה. תראו, יש דור אחד, קדימה. טס קבוע, לאט ורגוע. יופי, יופי. יותר לאט. רגוע, רגוע. איזה חיוך, איזה חיוך על הפנים. סיוס דור שתיים, קדימה. תראו, דור שניים, גז קבוע, לאט רגוע, הכל בסדר. גם את הטרקן הנציח, לא נורא. גלים, גלים, גלים. עשיתי את כל, 5 שנים עשיתי פה עם טריו. איזה גלים, איזה גלים. שמאלה, שמאלה, קח לידי, לידי, אל תקוף אותי. נהיה עם טרקן עובר, קדימה. טל, טיפה קדימה. רגע, רגע, טיפה קדימה, טל. טל, טיפה קדימה. והלנד קרוזר, הארי שבחבורה, קדימה, לא להגזים, לא להגזים. וואו! עשה לי פה. וג'ימיני, מלך הארים. גז קבוע, לאט ורגוע, סע. מי שעבר את התלולית, התקדמו קדימה לבאים בתור. בסדר, אני זז, אל תדאג. הטנק, הטנק עובר, איזה טנק מצוות.